פטיש, מסמר, ניקח מהר סוכה לבנות בנים ובנות. לא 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 לא, זהו בנות, סיימתי להרכיב את הסוכה, מה אתם אומרות? יפה אבא! אז יאללה, בוא נשב ביחד בסוכה. לא, אנחנו בדיוק בדרך לסוכה למטה. למה למטה? יש לכם סוכה פה. כן, והסוכה למטה הרבה יותר יפה, עם מלא מלא קישוטים. באמת? ביי אבוס! בנות, בואו נשב בסוכה, תראו כמה היא מקושטת. אבל אבא, נורא חשוך בה. בואי נהיה, נראה את הסוכה למטה. יש בה מלא אור. אבל בנות, כבר ערב, בוא נאכל יחד ארוחת ערב בסוכה. רוצות? אני אזמין פיצה. לא תודה אבא, יש למטה סושי. אבל שיהיה לך בתאבון. אבל אבא, אין מספיק מקום בסוכה בשביל כולנו. הסוכה ממש קטנה. לא כמו הסוכה למטה, היא ממש גדולה. אבל לקח כמה שיפודים לאכול למטה בסוכה. ביי אבוש. אתה רואה? בסוף אנחנו כן יושבים בסוכה וגם אוכלים. יצא לך מהמם. תודה מאמי. טעים לכם בנות? האוכל בסוכה למטה יותר טעים. טוב, עכשיו אפשר את ה-50 שקל שהבטחתם לנו. תודה! חג סוכות שמח! וואו! מה זה היה? היי! מה קורה חברים? חג סוכות שמח! איזה כיף כל החופש הזה ואיזה מדהים היה מפגש אתמול בטבריה! וואו, היה מטורף, תודה לכל מי שבא, היה לנו ממש ממש כיף. והולך להיות מפגש ביום שלישי הקרוב בלוד! אז יאללה, כולם מוזמנים, הכניסה בחינם. כמובן, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון! ולעקוב אחרינו באינסטגרם! והפעמון היום הולך ל... מזל טוב! אוהבים אתכם ונתראה בסרטון בשבוע הבא! ביי!